אחד המאבקים המתוקשרים בכל שנה הוא המאבק על תקציב המדינה, הסכום שהכנסת מעמידה לרשות הממשלה לביצוע פעילויותיה בשנה הקרובה. השנה התארגנו אזרחים וארגונים חברתיים רבים כדי להיאבק לא רק על אופן חלוקת התקציב, אלא בהליך הבלתי דמוקרטי שבו מועבר תקציב המדינה בכנסת יחד עם חוק ההסדרים. חוק הרשעים, חוק ההסדרים הוא חוק הרשעים. מדינת רווחה, לא רווחים. לא הייתה מדינת רווחה. הכנסת אישרה ביום רביעי בקריאה ראשונה את חוק ההסדרים, החוק הכי אנטי דמוקרטי, החוק הכי אנטי חברתי שקיים במדינת ישראל. הוא נקרא חוק, אבל בעצם הוא תערובת מכוונת על ידי הממשלה של חוקים שונים ומשונים שהממשלה רוצה להעביר אותם מהר בלי דיון ציבורי ובלי דיון רציני גם בכנסת. באותה הזדמנות הממשלה מעבירה בחוקים האלה את הגזרות הכלכליות שהיא רוצה להעביר. האתגר שעמד בפני הארגונים החברתיים חייב קבוצות שונות המייצגות אינטרסים שונים באוכלוסייה להתאגד ולפעול במשותף במסגרת פורום הארגונים לביטול חוק ההסדרים שהוקם לאחרונה. אתה צריך לשאול את חוק ההסדרים, זה הוא להיות... הנה, הבשרה נמצאת במקום הכי קטן והכי פחות בולט לעין. זה הכל. אם עושים טקסט מוזדני, יכול להיות שצד אחד צריך להיות שני משפטים, כמו שאתם אומרים, לבטל את חוק הפלייר ועוד משהו, ומאחור יכול להיות מלט, זה לא נורא. זה לפי כל הצד הזה, הצד הרחשית לא טובה. ארגוני הפורום, 40 במספר, הקימו אתר אינטרנט הסברתי, השיקו עצומה ציבורית לביטול חוק ההסדרים וקיימו עשרות משמרות מחאה. כל זאת בנוסף למאבק משפטי מתמשך ופעילות לוביסטית כנגד החוק. בוא נגיד שיביא לו חוק כזה, החוק ההסדרים, אני מרשה להקפיא את זה? כן. מקפיאים, דפקים אותם. אז אנחנו נגד. רוצה לחתום בו? אני חותם. זה נגד תקציב 2000. כל מי שרוצה מוזמן לבוא ולדבר. אבל תקשאלתי את אותה שאלה. שומע, נגיד יש איזה חוק רווחה כלשהו וזה, ויש תקציב, ופתאום מחליטים להקפיא. אתה מבין, אומרים לך חלאס, לא, בגלל זה אין תקציב, זה, נגיד יש איזה חוק, אתה בחור צעיר וזה, עזרה בדיון, נגיד זה, אין תקציב, אומרים יאללה, לא, בוא נקפיא את זה. ומקפיאים, אתה נגד ההסדרים, החלטורות האלה בשביל לדפוק אותנו, תחתומים לו, אז תן לזה לזרום. איך הסברתי בגדול? מצוין. לא, באמת. הסברת מצוין, אחלה, תודה. כתובת מייל יש? יש לי בן עם פיגור קשה מאוד, בן 33. במעון שלנו יש 360 חניכים עם פיגור קשה מאוד, רובם מעון ממשלתי. יש 9 כאלה, בסך הכל 2,000 מפגרים מתוך 6,000 בכל הארץ במעונות הפרטיים, פרטיים או ציבוריים. המדינה עומדת להפריט את כל 9 מעונות הממשלתיים, ובטוחה שהיא תצא נזכרת מהורדת האחריות כלפיהם. הפרטת תשעת המעונות הממשלתיים נמצא בחוק ההסדרים וגם בהחלטת הממשלה. יש שם 370 סעיפים שאף אחד מחברי הכנסת לא קורא אותם. חוק ההסדרים הוא חוק שמגיע בחוברת אחת שמכילה 1,000 סעיפים שבפנים הביטוח הלאומי, הרכבת, הבינוי והשיקום, הבטחת הכנסה, כל מיני סעיפים שלא קשורים אחד לשני. וחמור מזה, אי אפשר לדעת מה יש בפנים בלוח הזמנים הקיים. הפורום הוא אג'נדה, הוא הארגון, הוא ההתארגנות. יש כאן התארגנות לביטול חוק ההסדרים. אז אם זאת ההתארגנות, אז שיהיו דגלים לביטול חוק ההסדרים. ולא כל מיני אחרים, כל אחד עם המאבק האישי שלו ודוחף את האג'נדה שלו, כאשר אנחנו בעצם יש לנו מאבק מסוים. נייצר פלריק אחיד, שיהיה כתוב עליו, תמצאו את הסיסמה קולה לביטול חוק ההסדרים, וזה ישכב, יעמוד מאחורי כל משמרת מחאה, כל רחוב, כל 100 מטר יראו את הכל. צנה, זה הכל אתה עשית בכתב ידך? כן, כן.
זה שלט, לפי דעתי, אני לא יודע אם יותר מקצועי מזה לא נמצא. למשל, בחוק ההסדרים שאושר שלשום בקריאה ראשונה, החליטה הממשלה להציע לכנסת לא לעדכן השנה ב-1 בינואר הקרוב את כל הקצבאות של הקשישים, של הנכים, של הילדים, לא לעדכן שום קצבה. חוק ההסדרים גם כולל למשל דחייה של חוק יום חינוך ארוך לעוד 7 שנים. למה? ככה. חוק ההסדרים קובע שטיפולים מצילי חיים לא יינתנו יותר בשבנים, בביטוחים המשלימים. אבל החטא הקדמון שבכלל הכניסו אותם לביטוחים המשלימים ולא לסל השירותים הבסיסי. מי שיש לו כסף, יש לו ביטוח משלים. מי שאין לו כסף, יש לו הסל הבסיסי. עכשיו מוציאים את הטיפולים מצילי חיים מהשב"נים, הביטוחים המשלימים, אבל מצד שני לא תקצבו את הטיפולים האלה בסל הבסיסי. אלה שחתמו על ביטוחים משלימים באמונה שאם יידרשו לטיפולים מצילי חיים יש להם את זה, עכשיו הם יוצאים קרחים מכאן ומכאן. כל חבר כנסת שהגיע עם אג'נדה חברתית כזו או אחרת משאיר את המוח ואת המצפון ואת סדר היום שלו בבית וחייב לשמש למעשה חותמת גומי לחוק הזה. בבחירות האחרונות כל המפלגות טענו שהן חברתיות, אז איך חוק אנטי חברתי כזה עובר בכנסת? הוא עובר בכנסת כי הממשלה מביאה אותו והקואליציה תמיד מתייצבת מאחוריו, ובכל ממשלה יהיה הרכב שלה אשר יהיה ב-22 השנים האחרונות, ההרכב של הממשלה מתייצב מאחורי חוק ההסדרים. ואם אותה מפלגה תהיה בפעם הבאה באופוזיציה, היא תגיד שזה חוק נורא והיום וצריך לבטל אותו. בעתירה נגד הפרוצדורה של חוק ההסדרים, אנחנו באגודה לזכויות האזרח צירפנו 11 תצהירים של חברי כנסת מכל סיעות הבית, למעט אחת, שהצהירו שהם הצביעו על חוק ההסדרים על אף שלא היה להם מושג מה תוכנו ולא היה להם זמן לקרוא אותו לעומק. חוק ההסדרים כולל ביטול של חוקים חברתיים. חוק ההסדרים כולל שינויים מרחיקי לכת בקופות חולים כדי לאפשר את ההפרטה שלהם. חוק ההסדרים הוא חוק אנטי חברתי והוא חוק אנטי דמוקרטי. הלכו לבג"ץ ואמרו זה לא דמוקרטי, צריך חוקים להביא לכנסת ולקיים דיון ארוך, דיון יסודי, לשמוע את כל הגורמים, לשמוע את כל המומחים. אמר בג"ץ, זה באמת לא חוק דמוקרטי, צריך לשנות. אבל מה אמר בג"ץ, איך צריך לשנות? צריך לצמצם. טוב, כל ממשלה וכל יושב ראש כנסת מבין איך שהוא רוצה להבין מה זה לצמצם. התוצאה היא כזאת חוברת עבר של חוקים שאושרו השנה לפני יומיים בכנסת. בית המשפט תמיד אומר שאכן יש בעיה עם הפרוצדורה, שזו פרוצדורה לא ראויה, שראוי לחוקק בחקיקה ראשית רגילה ולא לעשות רפורמות מבניות דרך חוק הסדרים, אבל בית המשפט לא פוסל את החוק בסופו של דבר, וזו מבחינתנו השורה התחתונה. הכלי ממשיך לפעול. אחת הדרכים של הממשלה לחזק את עצמה לפני הצבעה בכנסת על חוקי התקציב וההסדרים היא התקרבות לבעלי ההון. לפיכך, בכל שנה, בחודש דצמבר, מתקיימת ועידת ישראל לעסקים, אליה מוזמנים בעלי הון וראשי תאגידים, יחד עם פוליטיקאים, לרבות שר האוצר וראש הממשלה. הקרבה לתקשורת ולפרשנים הכלכליים שנמצאים בשליטת בעלי ההון משחררת מהוועידה הכרזות מתוקשרות שמטרתן לחזק את המדיניות הנאו-ליברלית של הממשלה. כל זאת על מנת לסלול את הדרך לאישור חוק התקציב וחוק ההסדרים בכנסת בסוף חודש דצמבר בקריאה שנייה ושלישית. באו לכאן אזרחים שאכפת להם, אזרחים שמתנגדים לחוק ההסדרים, מתנגדים לכל התהליכים האנטי-חברתיים, בדיוק מול בלון דיוויד אינטרקונטיננטל. אתם יודעים מה יקרה פה היום? יבואו לפה כל העשירים, ומי יצטרף אליהם? כל הפוליטיקאים שאוהבים ללקק להם ולשחרר לפתחם ואחר כך גם לקבל את ההטבות מהם, מאותם עשירים. אנחנו כאן באים
להאיר את החושך. באנו חושך לגרש בהדלקת נרות אלטרנטיבית היום כאן מול ועידת העסקים. נעמי מואביה ממטה מאבק הנכים מדליקה נר זה חמישי של חנוכה בתקווה שכפי שהנרות ההם האירו את בית המקדש, נרות אלה יאירו היום את החברה הישראלית והממסד החשוך שבוחר לשים אותנו, האנשים עם המוגבלויות, בחצר האחורית שלו. המדיניות הממשלתית המכוונת, המותירה אותנו, מתבוססים, עניים מרודים, חייבת לבוא אל קיצה, ולא יעלה על הדעת כי נכה הוא מי שסוחב את כלכלת ישראל על גבו הרצוץ. בעוד שמשנת 2003, בחוק ההסדרים, ועד לשנה זו אנו מתבשרים על סגסוג כלכלי, הרי הנכים נגזלים מאז בהקפאת קצבאות אכזרית אשר שחקה את דמי הקיום העלובים הניתנים לנו ב-30% ורוצים להאריכה עד 2010 במסגרת חוק ההסדרים הנדון בימים אלה ממש בכנסת ישראל. במידה שממשלת ישראל תמשיך להתעלם מפניותינו החוזרות ונשנות לשיח מכובד עד לתום חג החנוכה, בתאריך ה-12 לדצמבר 2007 אנו נצא לרחוב כפי שידענו לעשות זאת בעבר. אם ממשלת ישראל מבינה רק את שפת הכוח, הרי כפי שהוכחנו בעבר, אנו שולטים בה היטב. נעמי, את עכשיו מדליקה את הנר הראשון בשם מאות אלפי בני אדם שממשלת ישראל לא סופרת. בחג החנוכה הזה ישנם היום 55,000 דיירים שממתינים, משפחות שממתינות לקבל דיור. משרד השיכון יש לו 2 מיליארד שקל תקציב. ב2 מיליארד שקל תקציב לא נבנה אפילו דירה אחת במשך 10 שנים האחרונות. נר בשם כל מחוזרי הדיור, אלה שאין להם את הבתים בקיסריה וכל בתי הפאר גם בחול, אלה שלא מסודרים ומצפים לפתרונות. בשנת 90 לא נבנה אפילו בניין אחד. אני מאיה טרפטרי, סטודנטית באוניברסיטה העברית ונציגת מפלגת מרץ, מדליקה נר זה לזכר החינוך אשר נראה שממשלת ישראל כבר ויתרה עליו מזמן. ממשלת ישראל עדיין לא הבינה מה שכולנו ידענו מזמן, שחינוך הוא המפתח לצדק חברתי ולשוויון הזדמנויות. הגענו כבר כמעט לשליש השנה ונראה שאין התקדמות. אנו קוראים לממשלת ישראל לחזור למשא ומתן בצורה הוגנת ולהבין שההשקעה במורים היא השקעה בחינוך. רק נוסיף שאולי כדאי שהממשלה תתפזר כבר ותראה שנצא לבחירות באג'נדה אחרת. אני רוצה להדליק את הנר האחרון בכבודם של עובדי דיוויד אינטרקונטיננטל, עובדים שלא ניתן להם להתארגן, עובדים שדורשים הסכם קיבוצי, עובדים שיצאו להפגנה לא פעם ולא פעמיים בדרישה להיות חלק מאיגוד המקצועי שאפילו בוועד העובדים, וזה לא מקרה שכל עשירי הארץ וכל בעלי ההון מתכנסים כאן כדי לחגוג את החגיגה של השכר הנמוך של עובדים בשכר מינימום ושל עובדים שאפילו מתחת לשכר מינימום. עובדים כאלה הם אלה שישרתו אותם היום, מחר ומחרתיים. לכן אנחנו מקדישים את הנר האחרון לעובדי דיוויד אינטרקונטיננטל ולמאבקם להכרה מקצועית, להכרת ההסכם הקיבוצי, לכבודם כעובדים וכשכירים. תודה. אנחנו לא ויתרנו על ההפגנה הגדולה, ההפגנה הזאת תהיה בסוף החודש בירושלים מול הקריאה השנייה והשלישית, ואנחנו מזמינים את כולם, זה כנראה יהיה השבוע האחרון של דצמבר. ה-26 בדצמבר יתקיים פרלמנט ארגונים גם בירושלים, וכנראה ב-27 תהיה הפגנה, כולם מוזמנים להתעדכן ולהגיד